אתמול נערך יום המעשים הטובים שמטרתו היא להראות שכל אדם יכול לעשות מעשה טוב שיכול לסייע לאחר, בתקווה שזה לא יסתכם רק ביום אחד, אלא שכך ייראה העולם שלנו בכל יום בשנה. יותר משני מיליון ישראלים השתתפו בעשרות אלפי פעילויות התנדבות, הנה חלק מהם. היום, היום הזה ממש, אני כבר לא עצוב כל כך, אני כבר לא עצוב כל כך, אני יודע היום. בא לי לקראת יום המעשים הטובים, להביא לכם מוגה. תודה, תודה לכם. אין לכם חג שמח. תודה, ונועד. תודה. שנים בלילה, אז הם עובדים. אנחנו באים לפרגן להם ולהגיד להם תודה על העבודה שלהם. יפה. עכשיו אנחנו לספר חדש שיצא לאור, חבורה של קוסמים. הנה, תראו, בארצות הברית הוא כבר רב מחר, מנסה אולי להתחרות בהרי פוטר.